את הוכחה איתו של זה. אין את שחום אצלי. מה יותר ארוך? יד או רגל? יצאנו לבדוק. מה יותר ארוך? רגל! אתה יד ויד ויד ומתי יד רגל? לא. אה? אה? רגע. ראי שיד. כן, כן. מה את מכריע יגר שם? רגל. תקחי את התוצאות למעבדה ושם נכריע. יד או רגל? רגל. יד או יגר? אחרי שהבאנו את התשובות למעבדה, אנחנו חושבים ששמנו קצת אור על הדברים. במשך דורות... כאילו, היה לנו כזה בקבוק והיה בו אור, ואז שמנו אותו ככה כזה. אור בעין, כן? אור. שמנו אור על הדברים. עובדות. אז עכשיו אפשר לשים עובדות על הדברים. ועכשיו סוף סוף נוכל לענות על השאלה הארורה. אז מה ארוך יותר, יד או רגל? התשובה היא... רגע, רגע, איפה המדידה? איפה שאת באה לבדוק במ... אלוהים... סליחה, התשובה? אלוהים. אלוהים הכי ארוך. עדיין של אלוהים הכי ארוך. אלוהים זיין את מריה הקדושה. טימה את מריה הקדושה, שם פרי בבטנה, ועכשיו יד ארוך יותר מרגל. יצאנו לבדוק. לא. ככה? י... או רגל. אוי, אוי, יגר, כן. יגר. סליחה, יגר. אנחנו נפסיק עכשיו את זה. בגלל שהשערה שלכם לא נכונה. נולדנו מתוך חטא. נולדתי מתוך טל. נולדתי מתוך זין. לפות. היי. אני בטח נראית לכם מוכרת. ישנת. כי אני כזאת. אני מוכרת. אני נערת אפלטון. כזו אני. אני אוהבת מחויבות, אבל לא סקס. אז אנחנו תמיד שומרים את זה הכי הכי עמוק ורגשי בעולם. נו די! אתם מכירים את זה? שאתם חברים ומתלטפים ונפגשים כל יום. אבל לא. אני רוצה שנשאר ידידים. כזו אני. נערת אפלטון. רוצה תוליה? לא, אלף תוליה. חלתי.